إخوها יש בעולם כל כך הרבה ימים, כל כך הרבה כוחות, ואנחנו עם קטן במפה ובכמות, מה יהיה? תשובה, אלה תולדות יוסף, אלה תולדות יעקב, יוסף. מה זה אומר? כי לפני כן יש תיאור בסוף הישלח של כל המנהיגים העצומים בעולם, מלכים ואלופים ומדינות, ואנחנו קטנים. תשובה, אומר רש"י, הפשטני הזה, נכנסו גמליו טעונים פשטן. הפחמי תמה, אנה ייכנס כל הפשטן הזה. היה פיקח אחד משיב לו, ניצוץ אחד יוצא ממפוח שלך, ששורף את כולו. כך יעקב ראה את כל האלופים הכתובים למעלה, תמה ואמר, מי יכול לכבוש את כולן? מה כתיב למטה? אלה תולדות יעקב, יוסף. וכתיב, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלום. ניצוץ יוצא מיוסף, שמכלה ושורף את כולם. גם במובן הרוחני וגם במובן הצבאי. יש בעולם 500 מיליון ערבים מסביב, 1.3 מיליארד מוסלמים, 6 מיליארד אנטישמים, אבל ניצוץ קטן שיוצא ממנו מכלה את כולם. לא היום. היום אנחנו גם. בעתיד הרבה יותר. המשיח הוא יכבוש כל כדור הארץ. יש שמחלקים בין משיח בן דוד, משיח בן יוסף. משיח בן יוסף, צבא, מלחמה, עלייה, ציונות, כלכלה. משיח בן דוד, בית המקדש, קדושה, טהרה, רוחניות, תורה. עיין באריכות בספר כל התור של הגאון מווילנה, וגם בספר מדבר שור. על הפרשות האלה, וגם במאמרי הראייה, בהספד על הרצל. הרמב״ם הלכות מלכים, י"א י"ב, אינו מזכיר משיח בן יוסף. תירוץ ראשון, נכון שמוזכר משיח בן יוסף כמה פעמים אצל חז"ל, אבל לא מוזכר אלפי פעמים. הרמב״ם פוסק על פי הרוב, אין. תירוץ שני, זה לא שני אנשים, זה שני תפקידים. ומשיח אחד יכול לעשות שני תפקידים. אותו משיח שהרמב״ם מתאר, הוא לוחם מלחמות השם, והוא לומד תורה וכופה את העם לתורה, והוא בונה בית המקדש. אז אם אז למה דוד לא בנה בית המקדש? דוד עוד לא, משיח בן דוד כן. לפי הרמב״ם זה לא שני אנשים, זה אדם אחד עם שני תפקידים. על כל פנים, לא לפחד,
מכל הריבוי שיש בעולם, יוסף יחלה אותם. זה גם כתוב לפני כן בפרק למד פסוק קפה, למד קפה. ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, אשר חייני ואלכה אל מקומי ארצי. מה זה קשור ליוסף? רש"י, מי שנולד שטנו של עשיו, מתנגדו של עשיו, הכוח שיכול לחסל את עשיו, שנאמר, ויהיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אש ולא להבה, אינו שולט למרחוק. מי שנולד יוסף, בטח יעקב בקדוש ברוך הוא, ורצה לשוב. המהר"ל מסביר, אש הוא בכוח, להבה בפועל. גחלת של מתכת, הלכות שבת, ברשות הרבים, לא רואים את האש. להבה, רואים. וכן הוא שטנו של עשיו. דיברנו לפני שבוע, יעקב אבינו עולם הבא, עשיו עולם הזה. עולם הבא, יעקב אבינו איש תם יושב אוהלים, עשיו איש שדה, כמו נמרוד. על חרבך תחיה, יעקב אבינו ברכת אברהם. אבל בעולם הזה אי אפשר ככה לחיות. צריך שניהם. או. זה מה שחשב יצחק אבינו. עשיו ענייני כלכלה וביטחון, ויעקב שם עוסק בתורה ומצוות, ועשיו הוא המדינה, הוא ויעקב אבינו חי תחת מנדט, מחפת. חתם סופר, כמו הסכם יששכר וזבולון. אבל רבקה אמרה, נכון, נכון, זה עיקרון אמת, מיליון באמת, אבל עשיו לא מוכן. הוא עשיו, הוא רומא, הוא הנצרות, הוא תרבות המערב, זה עשיו. הוא קין, שהרג את הבל. הוא עשיו שרצה להרוג את יעקב. אגב, רומא, זה בא מהגדה שלהם, שני אחים, רומולוס ורמוס, תאומים, ורומולוס הרג את רמוס. כלומר, העיר הבירה שלכם, שלהם, קרויה על שם רצח. ונדמה גם, לא זוכר טוב, שהם נולדו מניאוף. טוב, אם כן, היה ראוי שיהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות, וזה יהיה. כי ראשו של עשיו קבור במערת המכפלה. כלומר, החלק העליון של עשיו מכוער. אבל בינתיים, עוד לא. אז בינתיים, יעקב צריך להיות עשיו. אני בכורך עשיו. אני עשיו. אני הבנתי שצריך להיות עשיו, אני עשיו. הנה מה? בגדי עשיו החמודות. זה אותם הבגדים. ואכן, יוסף הוא השלטון. הוא חולם. 11 כוכבים משתחווים לו. נכון? התקיים. הוא שולט על מצרים
שהיא המעצמה העולמית, מן אמריקה, פלוס רוסיה, פלוס אירופה, של אותה תקופה, הוא שלטון. הוא כלכלה. מציל את מצרים, וזה מציל את כל העולם. נכון? כלכלה ושלטון, זה יוסף. אבל זה לא אומר שיוסף אין בו תורה. כמו שיעקב אבינו צריך להיות עשיו, יוסף, שהוא יעקב אבינו, שטנו של עשיו. וכתוב בפירוש, כי בן זקונים הוא לא, שמסר לו חוכמתו. בן זקונים, תרגום, הרי בר חכים, ולאחרים יעקב אבינו לא מסר חוכמתו. ודאי, לכולם. אבל פה זה הכרחי, זה חידוש, זה דבר שאי אפשר לדלג. כלומר, יוסף הוא שטנו של עשיו, אבל הוא אדם צדיק. מחזיק מעמד בתהומות השלטון והכלכלה, והוא צדיק. כמו שחזון אומרים, כמו שהיה צדיק בהתחלה, הוא היה צדיק בסוף. הוא מת צדיק. נשאר צדיק בבית אשת פוטיפר, נשאר צדיק בבית הסוהר, נשאר צדיק בשלטון, צדיק. בספר הזוהר, זה התואר שלו, יוסף הצדיק. וכי לא היו עוד צדיקים? כן, אבל זה הניסיון. זה לא בעיה להיות צדיק בישיבת עטרת ירושלים. פה עמך כולם צדיקים, אבל שם, בתוך הזבל הנורא והיום, זה מדרגה להיות צדיק. אז יוסף הוא צדיק, אבל הוא יודע לנהל את העניינים האלה של עולמנו, השלטון, הכלכלה וכולו. אגב, מה שהחתם סופר אומר, עשיו חומרי, יעקב רוחני, הסכם, קומי סחר וזבולון, זה גם כבר כתוב בספורנו, שהברכה לעשיו, שהוא יטפל בכל העניינים האלה, ושיעקב אבינו לא יתערד. אבל בסוף לא הייתה לו ברירה, יעקב אבינו. והוא נעשה עשיר מאוד, ויפרוץ האיש, מאוד מאוד היה עשיר, ולבן כעס, אבל כשהוא נפגש עם עשיו, אל תקנה בי, זה לא הקטע שלי. אני לא, רש"י אומר, לא נעשיתי שר וחשוב, אני לא אחפש כסף, לא אחפש שלטון. תראה, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, זה מה שמעניין אותי. גם יותר מאוחר, ירבעם, גאון כלכלי. לא צריך גאון כלכלי? בהתחלה הוא לא היה מקולקל. הרי הוא מונה על ידי אחי השילוני הנביא. אחר כך הוא היה תלמיד החכם הכי גדול בעם ישראל יחד עם הנביא. חז"ל אומרים, כל חכמי ישראל ומתו, כסף השדה. אחר כך התקלקל. והוא, איך כתוב עליו? ממונה על סבל בית יוסף. כלומר, על כל העניינים, ויפקד אותו שלמה, על כל סבל בית יוסף. כל הסבל, כל הארגון, כל המאמץ, כל האחריות, בית יוסף. כלומר, שלמה המלך קורא לכלכלה בית יוסף. והוא גאון בכלכלה, והוא תלמיד החכם. מעולה, אבל הוא התקלקל. קורה שאדם טוב מתקלקל, קורה שאדם רע עושה תשובה. כל התנ״ך, כל מלא
מדוגמאות כאלה. לכן הוא שטנו של עשיו. הוא הכוח הנגדי שיש בנו. אגב, הספרדים ב-18, כאן יכוון שלא יארג משיח בן יוסף על ידי ירמילוס הרשע. ירמילוס זה מה שנקרא רומולוס, שהרג את אחיו. אל תדאגו, הוא לא יארג. הרב קוק במאמר המספד בירושלים, הרצל ניצוץ של משיח בן יוסף. למה? מדינה, שלטון. והוא מת. זה רמז. זה רמז שניצוץ של משיח בן יוסף מת. אבל זה הניצוץ. אבל בשביל הוא עשה הרבה דברים טובים. אבל ודאי שזה לא היה שלם. הוא לא היה תלמיד חכם וכולו. יעקב אבינו. בגדי עשיו החמודים. מה הם חמודים? מה זה בגדים חמודים? זה הבגדים של נמרוד. נמרוד. גאון בשלטון, גאון בכוח. וזה הבגדים של עשיו. גם פה, איש צייד, איש צייד. צייד בפיו, זה מה? ולא זוכר איפה קראתי. זה בגדי עשיו החמודות, זה מה שלבש יוסף. זה הכוח של עשיו, שהוא הכוח של נמרוד. טוב. כן, אני עשיו, החלטתי לעבור עשוויזציה. בלית ברירה. אם כן, יוסף הוא המשביר. הוא הגאון בכלכלה. הוא הגאון בשלטון. מה שיש עכשיו מדינת ישראל, זה עוד לא משיח בן יוסף. כי משיח בן יוסף הוא אדם, כי יוסף הוא אדם גדול וקדוש ונפלא ועליון. אבל בדרך, אם זה לא גלוי, זה גנוז. יש תשובה גנוזה. יש סגולה גנוזה. יש שאלות על מה שלמדנו? לא. מה? אתה לא ספרדי? אז אתה מתפלל בלי כוונה. לא, שהרוב את ההוא, השאלה אם יכול למות... לפי הרמב״ם, זה לא בן אדם, זה תפקיד. גם לפי הרב קוק, מה שהוא אומר, זה ניצוץ. אז מה פירוש משיח בן דוד מת? שהציונות ההרצליאנית היא לא מספקת. צריך להזריק נשמה. טוב. משיח בן יוסף הוא כלכלה וביטחון, אבל הוא צדיק. ויהודה הוא כולו תורה, כולו קדושה, כולו בית מקדש, כולו... אבל הרמב״ם אומר שזה אותו בן אדם. אז אתה מסכים, הרמב״ם? הרמב״ם הוא... זה שתי בחינות. טוב. מה הדין חייל בצבא? הוא מדליק נרות חנוכה או לא? למה לא? אבל הוא בשטח. אם הוא בשטח, הוא אין לו בית, הוא לא מדליק. אבל אם יש לו בית, או אוהל, לא אוהל סיירים, אוהל 400-400, 2 מטר, 2 מטר, הוא צריך להדליק. מה השאלה? אבל אשתו מדליקה בבית.
מה זה קשור? אשתו מדליקה בבית, והוא מדליק באוהל, או בחדר, או איפה שנמצא. הרי כל בית חייב. לכן, אותו דבר. הוא נשוי, אבל הוא בשליחות להונולולו וכולו. היא מדליקה פה, לבית הזה, הוא מדליק שם. היא לא יכולה להוציא אותו ידי חובה. אבל אם הוא גר בבית, והוא מטייל לעבודה, היא מדליקה בבית, יוצא ידי חובה. כי היא מדליקה בבית. עכשיו, אם כן החייל, צריך להדליק איפה שהיא נמצא. האם כל אחד או רק אחד? ספרדים אחד, אשכנזים כל אחד. כלומר, יש 10 חבר'ה שם, אשכנזי כל אחד מדליק, ספרדים רק אחד. לכן כדאי שספרדי ידליק ראשון. ואז אשכנזי ידליק שני. כי אם אשכנזי ידליק ראשון, ספרדי לא יכול להדליק. כדכתיב, דופקים את הספרד. כן? מה? עם ברכה. למה לא? עם ברכה? הוא אומר שהוא צריך להתכוון לא לתת על ידי אשתו ורק אז. כן, אבל פה אנחנו מדברים שיש לו בית אחר, ממש בית אחר. איך ידליק אדם שהוא באוהל גדול? מותר להדליק באוהל גדול? לא. יישרף. ידליק בחוץ, יותר טוב. בסור, בחוץ, יגלו. העוסק במצווה, פטור מן המצווה. אבל אולי הוא יכול להדליק באוהל נר קטן. כל אחד הוא נר קטן. אבל גם נר קטן אסור. אז יש פתרון. גאוני, ביד שלי. חידה. מה יש ביד שלי? שני שקלים. אמנם זה לא נר. האם יוצאים בזה ידי חובה? מחלוקת. יש אומרים כן? יש אומרים לא, יש אומרים בלי ברכה. אבל כיוון שזה שעת הדחק, אז אפשר להדליק בזה, זה קטן. אגב, מספיק נר אחד. לא צריך 8. אז צריך 3, בסדר, 2. זה מחזיק שעה. וזה... סיכום. אם הוא בתוך עזה, הוא יכול להדליק בבית איפה שהוא גר רגיל. כי הערבים יודעים שהוא גר שם. זה לא האור יגלה. כמובן, באישור המפקד. נדליק בפנים. אם הוא במערב, ודאי אסור להדליק. המערב זה סודי. גם באישור המפקד. המפקד לא ייתן אישור. אבל אם הוא בבית, ויודעים שיש שם יהודים, אז הוא יכול להדליק. זהו, גמרנו עם כל השאלות של חנוכה. בדנון. בדנון. בדנון, אפשר להדליק כמו לפני שנה. לפני שנה ושנתיים. כדכתיב, אין צורך להמציא את הגלגל מחדש. בסדר? נזכרתי. והיה בית יעקבש ובית יוסף לאהבה. ישיר. והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה ודלקו בהם ואכלו ודלקו בהם ואכלו כי השם דיבר דיבר. לא יודע מי חיבר את השיר הזה. כשהייתי בבני עקיבא בגיל 16 שמעתי את השיר הזה מרב ספרדי.
אבל יכול להיות שזה מנגינה אשכנסית. אתה מכיר את המנגינה הזאת? תחזיר את זה. מי שימצא את המנגינה יקבל כלום. איפה אפשר להדליק בטנק? הטנק אסור להדליק בפנים. אפשר להדליק עם כזה. אבל הטנק אין לו 400 על 400. אולי באורך. 2 מטר על 2 מטר טנק. אבל אם כן, כן. יש טנק ויש זחל ויש כל מיני דברים. תותחנה, תתנה. אם יש 400 על 400, אפשר להדליק עם כזה. 2 שקלים. זה של ילדים. חייל. האם אפשר להדליק כל עזה? לא. לא יוצאים ידי חובה באבוקה. ירד מן הפרק. לא. אותו דבר ספינה. מותר להדליק בספינה. מותר להדליק ברכבת. מותר להדליק בעגלה עם הסוסים. זה הבית שלו. לא, זהו. אם הוא מכבה, זה משהו אחר. מותר להדליק. ומותר לכבות. אחרי חצי שעה. נו, אז מה, זה ויכוח נפש? ספק. אם אתה יודע, בעשר דקות אתה לא יכול לברך. לא, אי אפשר לברך. כמו מי שמדליק ברוח, שהוא יודע שהרוח תכבה, הוא לא יכול לברך. אז שישים באקווריום, אין לו. יש עוד שאלה. מה? כן, קושיה ידועה. כשהאקווריום פתוח, זה יכבה. יוצא שאתה מדליק במצב של כיבוי. אחר כך אתה סוגר. אבל אם לא היית סוגר, הרוח הייתה מכבה. א', זה לא בטוח שהרוח הייתה מכבה. אבל, ואם הרוח מכבה, היא מכבה מיד. לכן, אין בזה בעיה. מי שרוצה להחמיר, פותח קצת, משחיל את היד. לא. כל זמן שהרגל בשוק, תלוי במקומות. אמרו בני ברק 10. אמרו תל אביב עיר ללא הפסקה כל הלילה. מחמירים בתל אביב. תל אביב העיר היחידה בארץ שנבנתה רק על ידי יהודים ולא על ידי ערבים. גזענים, גזענים. טוב. שאלה אחרונה. מדוע לא לומדים את סדר הוויכוח? מה מיוחד בו? תשובה א', כן לומדים סדר הוויכוח. אם לא היו לומדים, לא היו מדפיסים. זה לא היה משתלם. לא מדפיסים ספר שלא לומדים. כן לומדים סדר הוויכוח. אתה שואל, למה אני לא לומד סדר הוויכוח? שאל את עצמך, מה זה שואל? אלא אי אפשר ללמוד כל הספרים. ברוך השם, יש שפע של ספרים,
אפשר ללמוד כולם. סדר הוויכוח זה מסילת ישרים, קושי התירוץ, ויכוח ולנשמה וזה וזה. אבל אחר כך הוא החליט שהוא מעדיף מסילת ישרים. אז הוא ידיף במסילת ישרים. אם יש לך כוח, תלמד שניהם. יש גם הוצאות של מסילת ישרים עם הערות. ובערות הוא מביא כל מה שיש בסדר הוויכוח. על פי רוב אין הרבה הוספות בסדר הוויכוח, אבל יש גם הוספות מאוד מאוד מעניינות. נכון? אבל אי אפשר לקרוא כל הספרים. לא זוכר, אבל יש הוצאה כזאת. תורה מביאה לידי זהירות, זהירות, זריזות. מה כתוב לפני כן בגמרא? לא יערער אדם ביום ויבוא לידי טומאה בלילה. ועל זה נאמר, תורה מביאה לידי זהירות. מה זה קשור? זה בגמרא, עבוד הזרה יותר עמוד ב', או כף עמוד ב', יותר עמוד. מה זה קשור? הוא לא מסביר מסדת ישרים מה זה קשור. סדר הוויכוח הוא מסביר. אתה חושב שמה שאתה חושב ביום, הוא חושב, מה אסור כבר לחשוב מדינה הזאת? אתה טועה. זה פועל פעולה אדירה על האדם. ויבוא לידי טומאה בלילה. עכשיו אתה מבין למה צריך תיקון פנימי, זהירות, זריזות. אבל תגיד, מה זה חשוב? כל הדברים האלה הפנימיים, זה חשוב. זה טומאה בלילה. הברקה עצומה לחבר בין הסוגיות. נזכרתי. טוב, עד כאן.